שלום נוגה, איזה שלום איריס. בוקר טוב, כמה חשוב וטוב לארח אותך כאן אצלנו. אמ, וניכנס ישר לעניינים. נתחיל אולי בשאלה באמת הכי חשובה, והכי אולי לא מובנת מאליו. למה מי שעוסק או רוצה לעשות משהו בתחומי קיימות וסביבה, צריך לעסוק במה שנראה הכי לא קשור, וזה כסף? כי כסף מניע את העולם. אני חושבת שזה הדבר הכי חשוב להבין, שאנחנו חייבים להבין שלכסף יש כוח. הכסף קובע איזו כלכלה תהיה לנו כאן, למה יהיה תקציב ולמה לא יהיה תקציב, איך החברות יתנהלו, איזה השפעה תהיה להם, ויותר מהכל צריך להבין שהכסף שקיים בעולם הוא לא שייך למישהו אחר, איפשהו אחר לממשלות וזה. את הממשלות שנייה נעזוב. אבל יש הרבה מאוד כסף, ורוב הכסף הוא שלנו. הוא הכסף שלנו שיושב או בקרנות הפנסיה, או בקופות הגמל, או בקרנות ההשתלמות, או בחסכונות שלנו, או בבנקים, או בסתם השקעות בשוק ההון. ואני חושבת שמה שאנחנו צריכים להבין זה כשאנחנו לא מחליטים לגביו, אנחנו מחליטים. כלומר, הכסף לא נשאר ניטרלי אם החלטנו לא להתעסק איתו. הוא פשוט עושה מה שהוא רוצה, עושה. הוא עצמו הוא לא עצמאי, אבל אנחנו בעצם מאפשרים לאנשים שמנהלים את הכלכלות לייצר פה עולם שאיך שהם רואים. ואם אנחנו מוכנים לסמוך על זה שאנשים אחרים ש, שמנהלים את הכסף שלנו, הם יקבעו איזה עולם יהיה כאן, אז סבבה, אז אנחנו בסדר. אבל אם אנחנו לא מוכנים לזה, וקרוב לוודאי שמרבית הצופים, שומעים שנמצאים כאן איתנו, לא חושבים שאנחנו יכולים לסמוך עליהם, אז כדאי שאנחנו נהיה מעורבים. ואם אנחנו נהיה מעורבים, יש הרבה מאוד מה לעשות, וזה המסר. אוקיי, וספציפית איך הוא מניע, הכסף מניע את העולם בהקשרים של סביבה וקיימות, מה הכסף עושה כשאם אנחנו לא מנהלים אותו ומשאירים לו להתנהל על ידי אחרים בלי לקחת אחריות? אז בעצם הכסף שלנו, כשאנחנו מושקעים בשוק ההון, אם זה דרך דרך קרנות הפנסיה, ואם זה בהשקעות ישירות שלנו, הוא בעצם הדלק, ממש ליטרלי הדלק, תרתי משמע. שמניע מניע את החברות האלה. והחברות האלה אנחנו מכירים שהן בעצם משפיעות על הסביבה. כלומר, הן צורכות את החומרי גלם, הן משפיעות על העולם שלנו. ולכן, ברגע שאנחנו יכולים, דרך הכסף, לדרוש התנהלות אחרת, ואני רוצה לתת את זה, להראות את זה אפילו בתמונה קצת יותר גדולה. זה לא רק הסביבה שהם משפיעים עלינו, זה גם איך הם מעסיקים, כשחלק מהעובדים הם בטח חלק מאיתנו, ואם זה, אם אנחנו מדברים על גם בכלל, על השחיתות ושוחד, כלומר, אנחנו מדברים תמיד על קיימות מהבחינה הסביבתית, וזה מאוד מאוד משמעותי, כי שינוי אקלים מושפע מאותן חברות, אבל גם אם אנחנו מסתכלים בתמונה כוללת יותר על קיימות באופן רחב יותר, אז זה נכון על איך העולם הזה יתנהל. האם אנחנו נעסיק עובדים בצורה פוגענית? האם יהיו לנו מחלות כמו השמנת יתר כאן? וכמה אנחנו בעצם דורשים מהחברות האלה להשתנות. ולכן כאן יש ממש, זה בעצם אחד לאחד. החברות פועלות, ובדרך כלל הרווח הוא אישי, אבל התשלום הוא חברתי לכולנו. ולכן כדאי שאנחנו נתחיל לבקש שזה לא יהיה רק עלינו, אלא גם עליהם, ואז קרוב לוודאי גם הם ישתנו. כי אם הם ישלמו על זה, זה ייכנס לתוך תהליך קבלת ההחלטות שלהם. ממש קיימות במובן הכי רחב שלה, כן, סביבה, חברה וכלכלה. לגמרי. טוב, האמת היא שאנחנו מכירות כבר ככה די הרבה שנים, ואני זוכרת שבימים הראשונים, בשנים הראשונות, ההובלה או הקול הזה שהבאת לעולם הסביבתי היה ממש לא מובן מאליו. ובהיבט הזה אני באמת איזו זכות גדולה בשבילי שבחרתי בך להביא את הקול שלך, שהוא בזמנו, יכול להיות שגם היום, היה ממש חלוץ.
ופורץ דרך. ורציתי ככה לחזור, לשאול אותך, לחזור יחד קצת אחורה, ולשאול מתי הבנת שההובלה של הנושא הזה של השקעות אחראיות, זה הייעוד שלך, זה מה שאת רוצה לעשות. אז דבר ראשון זה כיף גדול, כי גם את היית שם כשהתחלתי. אז אנחנו באמת הולכות הרבה מאוד, אנחנו הולכות אחורה הרבה מאוד שנים. ואני מסתכלת, אני חושבת שדבר ראשון, קצת על הרקע, חזרתי לארץ ב-2001 עם תואר שני מלונדון סקול of אקונומיקס, במדיניות וכלכלה סביבתית. היום זה נשמע ברור שיש קשר ביניהם, אבל אז לא היה ברור, ואני אגיד לך יותר מזה, אפילו כשהגעתי וחיפשתי עבודה, ואז פניתי לכל מיני גופים היית מצפה שירצו את הקשר הזה, והם אמרו לנו, אנחנו פחות מתעסקים בכלכלה כרגע. והיום זה נשמע זה הזוי, כי אנחנו כולנו מבינים שזה משמעותי, אבל אז זה היה, ובעצם התחלתי את דרכי ואמרתי, טוב, מה אני עושה? אז השלב הראשון היה להנגיש את השפה הכלכלית לארגוני הסביבה. אם זה דרך חיים וסביבה, אם זה מרכז השל שקיבל אותי, הייתי עמיתת השל, ואם זה כתיבת ספר שכתבתי למכון ירושלים בנושא תקציב המדינה בנושאים סביבתיים, באמת ניסיון להגיע מכל מקום לשיח הזה של כלכלה וסביבה. כתבתי יחד עם חיים וסביבה כמה מחקרים, ובסוף 2005 יצאנו אלונה שפר קארו, שלימים הפכה להיות המנכ"לית להגנת הסביבה, ואז היא הייתה מנכ"לית חיים וסביבה, והיא אמרה, ונסענו לארצות הברית לראות מה יש בארצות הברית בעולם הכלכלי-סביבתי, והתחנה הראשונה שלנו הייתה האו"ם. היינו שם בכנס, היו שם 500 גברים שדיברו איכות סביבה, כולם עם עניבות, כולם בנקאים, אז אמרתי, טוב, זה מה שאני צריכה להביא לארץ. אבל זה היה סוף 2005, וחזרתי לארץ, הקמתי את גרינאי, ובעצם גרינאי מ-2006 לקחה על עצמה להוביל את העולם של השקעות אחראיות, אה, אבל הדרך הייתה מלאת מהמורות, אם אפשר, בורות. ובעצם אני התחלתי עם מעלה לתת להם ייעוץ, וב-2007 הפכתי לשותפה, גרינאי הפכה לשותפה של חברה בינלאומית שנקרא אז אייריס, ובעצם התחלנו לייצר הערכות של חברות עבור גופים בחו"ל, אבל כל פעם כשהגעתי הנה, וגם הם דיברו על כמה דברים, דיברתי ונפגשתי עם כולם, להגיע אליהם לא הייתה הבעיה. מה שנקרא, לכל דלת הצלחתי להיכנס, הבעיה היא ששם זה נגמר. ותמיד כשהייתי נפגשת עם הגופים המוסדיים, כשניסיתי לשכנע אותם, חברים, יש פה סיכונים, בואו תצטרפו אליי, אז תמיד היה להם 4 סיבות למה לא. הם אמרו, אחד, אין סיכונים, ולכן, אמרת תמיד, אתם לא יודעים, ולכן ב-2011, יחד עם המשרד להגנת הסביבה, הקמנו את דירוג החברות הציבוריות, שבעצם להנגיש בעצם להעצים את הסיכון שיש בסיכון הסביבתי, אבל גם להנגיש את זה למשקיעים. 2, הציבור לא מתעניין, ותמיד טענתי שאם הציבור לא מתעניין, אז כי לא שואלים אותם. גם הפנסיות שלנו, כשמדברים עם אנשים, עם כולנו, אם את תופסת מישהו ברחוב, הוא אומר לה, ואת מדברת איתו על הפנסיה, הוא פחות יהיה מעורה בנושאים. הדבר השלישי זה שאין תשואות. ואחרי זה נדבר על תשואות ונדבר על זה שקמתי בית השקעות כדי להוכיח שיש תשואות. והדבר הרביעי היה אין רגולציה. ולכן אמרתי, אוקיי, אם אין רגולציה, נביא לכם את הרגולציה. סוף 2017, יחד עם דורית סלינג'ר, שבעצם הובילה את זה ברשות שוק ההון, בעצם הובילה את הרגולציה הראשונה של אמץ או גלה בצורה מאוד אמיצה, אבל הייתה לזה השפעה מועטה. הגופים המוסדיים לא באמת שינו את עמדתם או את פעילותם בעקבות זה,
ובהמשך, ב-2021, הרגולטור התחלף, משה ברקת היה שם, ו, ובארי כספי, שניהם באמת הובילו שם מהלך, שהרגולציה היום היא רגולציה מאוד מאוד נוקשה, שבעצם מחייבת את כל הגופים המוסדיים, להטמיע את השיקולים של העולם של סביבה, חברה וממשל תאגידי, ובעקבות הרגולציה הזאת, גרינאי בעצם היום מספקת מידע על 620 החברות, מידע מאוד מאוד מעמיק על איך כל חברה וחברה בבורסה הישראלית מתנהלת מבחינת סביבתית, חברתית וממשל תאגידי. אבל אני אמרתי שאנחנו חייבים לדבר על תשואות, אז אני מחזירה אותנו ל-2018, זה היה לפני הרגולציה, והגופים המוסדיים עדיין לא זזו, ואז אמרתי, enough is enough. אני לא יכולה לחכות שמישהו אחר יעשה את הדבר הנכון, והקמנו את ה-value בריבוע, value squared, הבית להשקעות אחראיות. הקמתי את זה בעצם עם שותפים מהעולם הפיננסי, שהעולם של השקעות וניהול השקעות, זה היה כל עולמם עד אז, ללא עולם האימפקט וה-ESG, ואז הכנסנו להם את ההשקעות האחראיות, והיום בעצם אנחנו מוכיחים שאפשר לייצר גם אימפקט וגם תשואות. לכל מי שרק רוצה להשקיע ככה, יש היום פתרונות. חתיכת דרך. אני ממש, זה מדהים, כאילו שחובק הכל, מהלימודים האקדמיים, דרך התובנה שצריך להביא את זה לפה, דרך ארגוני הסביבה, דרך הרגולציה, באמת מסע רציני. את יכולה, אם את צריכה לבחור או להצביע על האתגר הכי משמעותי שנתקלת בו, אם יש אחד כזה, אז או היום, מהו ואיך את מתמודדת איתו? אז אני חושבת אם אנחנו מסתכלים על העבר, אז האתגר לשכנע את הגופים המוסדיים שזה מה שצריך לעשות, זה היה אתגר מאוד מאוד משמעותי, אבל כמו שאמרנו, צלחנו אותו בעזרת הרגולציה שאמרה להם, חברים, תתכבדו, והם לקחו את זה. אני חייבת להגיד לכם שהיום הם אימצו את זה, כמובן שתמיד הם יכולים להשתפר, וזה בגלל שזה לא כל עולמם, אז אנחנו תמיד צריכים לקחת את זה בחשבון, יש להם, אמנם את כל ההשקעות היום הם צריכים לנתח מבחינת ההשפעה הסביבתית, חברתית והממשל תאגידי שלהם, אבל זה לא אומר שהמוצרים הם כאלה. אז זה היה האתגר אחד, אבל האתגר היום, אני חושבת, ואני חושבת שהאתגר הכי משמעותי עכשיו, זה להניע אנשים לפעולה. בעצם היום אנחנו במסע, בvalue בריבוע, במסע של העלאת המודעות, של החשיבות של אנשים שאכפת להם שיהיו מעורבים בניהול הכסף שלהם, וידרשו שהכסף שלהם ינוהל בצורה אחראית. אז אחד זה להעלות את המודעות, אבל שתיים להניע לפעולה. כי כסף זה משהו שהרבה מאיתנו לא אוהבים להתעסק איתו. אנחנו אוהבים שיש לנו, אבל אנחנו לא אוהבים להתעסק איתו. ואני חושבת שזה האתגר הכי גדול, לייצר מחויבות לכסף, מבחינה הזו שאנחנו חייבים להיות מעורבים, כי אם אנחנו לא נהיה מעורבים, לא תהיה לנו השפעה, ואנחנו, כמו שדיברנו קודם, לא רוצים שלמישהו אחר תהיה הזכות לקבוע איך הוא ייראה, ומה הוא יעשה, יותר נכון. אתגר רציני, הנעה לפעולה, או נגיד את זה הפוך, אדישות זה אחד האויבים הכי גדולים של יצירת שינוי בתחומי סביבה ובכלל, אז נכון, זה בהחלט אתגר נכון, משמעותי. בטח במציאות הישראלית, שיש לנו כל כך הרבה דברים על הראש להתמודד איתם, אז לגמרי. הנושא הזה נמצא באמת במקום נמוך מדי בסדרי העדיפויות. אבל אם נסתכל ככה על הצד באמת מכל האתגרים והמסע הזה, אם את יכולה להצביע על איזה הישג אחד או יותר שאת גאה בו ככה באופן מיוחד, משהו שאת מרגישה אז שכדאי שוב, אני שיהיה אדבר על שני הכובעים. אני חושבת שההישג המשמעותי בגרינאי, זה היום שמעל 80% משוק ההון משתמש במערכת מידע שלנו, ואנחנו באמת מנסים, בגרינאי, אחד הדברים שאנחנו מקפידים, זה
להיות בלי ניגוד עניינים, אז אנחנו עובדים רק עם המוסדים, אנחנו לא עובדים עם החברות, Mm. ואנחנו מייצרים ומשתפרים, ואנחנו מקשיבים להם, ואנחנו איתם, אז אני חושבת שזה דבר אחד, זה ההישג המאוד משמעותי. תחשבו, גרינאי הוקמה ב-2006, מ-2021, הלקוחות שרצינו אותם הגיעו, והאתגר השני הוא value בריבוע. יצרנו והוכחנו, ואנחנו מוכיחים כל יום ויום, שאינטגרציה נכונה בין פיננסי, בצוות פיננסי, לצוות של אימפקט ו-ESG, הוא, הוא הרכב מנצח, ואפשר לייצר פה תשואות, ואפשר לייצר פתרונות מצוינים, למי שרוצה שככה הכסף שלו יושפע, ינוהל, וגם להוכיח, ואנחנו כל הזמן מראים גם שיש השפעה. כלומר, אנחנו מראים לצד תשואות פיננסיות, כלומר, אנחנו כל חודש הולכים למשקיעים שלנו גם מה הכסף שלהם עשה מבחינה פיננסית, אבל גם מה הכסף שלהם עשה מבחינת ציוני ESG, מבחינת טביעת רגל פחמנית, ומבחינת כמה אחוז מההשקעות שלהם מושקעים במוצרים ברי קיימא. אז אנחנו ממש, אני חושבת שאנחנו מוכיחים שזה אפשרי. עכשיו צריכים להניע את כולם לשם. בהחלט הישגים שיש לך במה להתגאות, וזה באמת ממחיש כמה חשוב לפתח, כמו שאמרת קודם, את התודעה הציבורית כדי למנף את ההישג הזה ולהרחיב אותו, כי הוא באמת מוכיח את עצמו. אז זה אתגר נכון. רציני. ואם אנחנו מסתכלים ככה, נרחיב את המבט ונסתכל על כל מדינת ישראל, שאליה הגעת עם התובנות באמת מחו"ל כדי לעשות שינוי, מה את חושבת שבמובן הרחב ההישג הסביבתי המשמעותי ביותר בישראל, בתחום אה, שלך או בתחומים אחרים, ומה אני הצלחנו? חושבת שבכלל התנועה הסביבתית, אני לא רוצה לקחת את כל הקרדיט של כל השינויים שאנחנו מצליחים לעשות כאן. אני חושבת שהשילוב ידיים בין רגולציה, דווקא סביבתית, כי הסיכון הסביבתי המשמעותי ביותר יגיע לא מהרגולציה של שוק ההון, אלא דווקא מהרגולציה של העולם הסביבתי ושל התנועה הסביבתית. ולכן אני חושבת שהמהלכים של תביעות ייצוגיות, ודברים כאלה, וכל המשמעות הזו של לייצר סיכון לחברות האלה, הוא זה שיניע אה, לעשייה, ולכן אני חושבת שזה חייב לבוא משני הצדדים. כלומר, רשות שוק ההון דורשת מהגופים המוסדיים להסתכל על הסיכונים הסביבתיים, חברתיים, ולעומת זאת, מי שמייצר את הסיכונים האלה זה הרגולציה, וזה בעיקר המערכת המשפטית ומערכת האכיפה. ושם לארגוני הסביבה יש המון המון כוח, כי גם אפילו אם הרגולציה לא מגיעה, אם התנועה הסביבתית מייצרת את התביעות האלה ומייצרת את הרעש, הוא מייצר אי נוחות אצל החברות שמחייב אותם לעשייה. ולכן אני חושבת שאנחנו מייצרים פה עולם מקיים יותר, ככל שיותר ויותר רעש יהיה על אותם, מה שאנחנו קוראים עלויות חיצוניות. אם זה עלויות חיצוניות לסביבה, כלומר ההשפעה הסביבתית הבלתי, זאת שאנחנו לא רוצים אותה, אנחנו קוראים לזה. זה בעצם העלויות החיצוניות, וגם העלויות החיצוניות החברתיות, דרך אגב. ארגונים כמו קו לעובד, ושנותנים כוח לעובדים, ובעצם משמיעים את קולם, מאפשרים לנו בהערכות האלה לתת עוד נקודות, עוד הסברים, עוד אירועים שמהווים סיכון. ולכן אני חושבת שהשילוב ביניהם הוא מאוד מאוד חשוב, ואני חושבת דווקא עכשיו חזרנו, אחרי המתקפה באיראן, אני חושבת שאחד הדברים שראינו זה ההצלחה הגדולה של ארגוני הסביבה עם הסיפור של האמוניה. נכון. רק לחשוב מה היה קורה אם היה מתקן אמוניה, מיכל אמוניה מלא בהתקפה האיראנית ועם הפגיעה, כי ראינו שהם יודעים לפגוע.
התוצאה הייתה לא עצובה כמו שעכשיו של 3 אנשים, היא הייתה הרבה יותר מזיקה והרבה יותר עם השפעה גדולה, ולכן אני חושבת שיש לנו הרבה הוכחות כאלה. כן, זה מעניין מה שאת אומרת. אני באמת מרגישה גם כמי שפועלת כל חיי הבוגרים בתנועה הסביבתית, שיש לנו תנועה סביבתית מצוינת. החלק שאת הבאת, הנתח שאת הבאת לתוך זה הוא משמעותי, הוא חיזק ופתח באמת עולמות חדשים. אבל אני חייבת להגיד אבל אני כתושבת חיפה, הדוגמה שנתתי, דוגמה מצוינת להישג שהוא סביבתי, אבל ממש ברגעים האלה שאנחנו מדברות, התנועה הסביבתית נאבקת במהלך לעגן, לתת לבז"ן אפשרות לעשות פעולות בתחומה בלי היתרי בנייה. מאבק ממש על הימים האחרונים בעודנו נכון. מדברות. אז זה ממחיש באמת את העוצמה של התנועה הסביבתית, כמו שאמרת, כהישג משמעותי, אבל גם את האתגרים שעדיין יש לנו. אז זה בהחלט... אבל דווקא בגלל זה, תחשבו, ככל שהרעש, אנחנו, בואו ניקח את בתי הזיקוק. בתי הזיקוק היא חברה ציבורית, היא חברה שכולנו מושקעים בה. קרן הפנסיה, קרנות הפנסיה של כולנו, קרנות הפנסיה מושקעות בבז"ן. עכשיו, אם כולנו היינו משמיעים את קולנו, לא רק תנועה הסביבתית, אלא כולנו היינו משמיעים את קולנו עכשיו, דווקא עכשיו, ואומרים, חברים, רגע, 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 זה לא מקובל עלינו. אני לא מוכנה שהכסף שלי יושקע שם, והמניה שלה הייתה יורד, וערך המניה שלה הייתה יורדת גם בגלל זה וגם בגלל הרעש אני קוראת לזה רעש, לא בקטע הרע, אבל כן, ברעש של הגופים המוסדיים, של הגופים הסביבתיים, אז הייתה לזה הרבה יותר השפעה. כלומר, אני חושבת שזה בדיוק העניין, אנחנו חייבים להחזיר את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, לנו ולאחריות שלנו על הכסף שלנו, כי בזמן שאנחנו רק נמצאים במאבק הסביבתי, הכסף שלנו מגבה את המהלך הזה. דברים אחרים. הוא כן, מגבה את אותו המהלך. הוא מגבה את המהלך ההפוך, כי הוא נותן כן, גב לבז"ן. מדהים. אז אתגר רציני, שיש לנו עוד באמת אז זה דרך הזמן שלנו משמעותית לדבר על זה לעשות. ולהגיד לכולם. אני מתביישת להגיד שגם אני לא ביררתי את העניין הזה עדיין, אז הנה נתת לי עוד תמריץ. ולכל מי שצופה בנו או מאזין לנו, זה בידיים שלנו. ורציתי לשאול אם נניח היו מציעים לך להתמנות כראש ממשלה, או כל תפקיד בכיר אחר בממשלה, או תפקיד אחר לאיזשהו פרק זמן, מה היית עושה, איזה צעדים היית עושה, כדי באמת להגיע למצב הזה שהוא כל כך מתבקש, שאת מתארת, שהכסף ילך למקומות שאנחנו מאמינים שאליהם צריך להגיע, לתפיסת עולם מקיימת. אז אני חושבת שבגלל שאנחנו מדברים כרגע, הדבר הראשון שהייתי עושה הייתי מחזירה את החטופים. אבל אחרי שה50 היו חוזרים הנה, והיינו מסיימים עם המלחמה הזאת, אז אני חושבת שהדבר המרכזי הוא להכניס את זה לעולם השיקולים ולעולם התקציבי, והייתי מחייבת את משרד האוצר להכניס את זה כחלק גם להתחיל לכמת את העלויות החיצוניות וכך גם להסביר למה אנחנו חייבים לקנוס ולחייב את החברות לשלם יותר על ההשפעה הסביבתית שלהם. ואני חושבת שברגע שזה ייכנס ותהיה רגולציה יותר והאכיפה, בעצם אותן עלויות חיצוניות יופנמו. וברגע שהם יופנמו, הם יהיו חלק מהתהליך. כמו שהם יופנמו בתקציב, דרך אגב. אם הם כן. יהיו חלק מהחשיבה של בניית תקציב, זה אומר שפארקינג כבר יהיה להם ערך כלכלי יותר משמעותי מכביש. ואני חושבת שזה האתגר הגדול שלנו, והלוואי וראש הממשלה הבא כנראה, ראשת הממשלה הבאה, או whoever it will be, אה, יבינו שאנחנו חייבים להסתכל על זה בצורה מקיימת, וזה הרעיון של קיימות. שאי אפשר רק להתייחס ליוקר המחיה בלי להתייחס לחקלאות, בלי להתייחס בנייה ירוקה, כי אנחנו רוצים כי אנחנו רוצים לחסוך בחשמל, כלומר כל הדברים, ואם אנחנו מכירים את זה ואנחנו מדברים על זה הרבה בתנועה הסביבתית, הכל קשור. אתה לא יכול לנהל משהו אחד בלי לנהל את הדבר השני, כי אחרת זה בא על חשבון.
כל כך מובן מאליו וכל כך מסובך להשגה, זה מתסכל. לגמרי, אז אם אנחנו לגמרי. מסתכלים באמת ככה, אמרת ראש הממשלה או ראשת הממשלה הבאה, ואנחנו מסתכלים קדימה, כי כשמיואשים אז אותי לפחות מחזק לחשוב שדור העתיד, שהבאים בתור, אולי תהיה להם אחריות סביבתית ככה קצת יותר משמעותית ממה שקורה כן. עד עכשיו. אז אם ננצל את הבמה הזאת כדי להעביר מסר לצעירים ולצעירות שצופים בנו, איזה מסר היית מעבירה להם? אולי מישהו ישמע ותיקח את זה הלאה. אז אני חושבת שהדור הצעיר יותר, ואני רואה אצלי בבית, יותר מודע לכסף שלו. הם הרבה יותר משקיעים בשוק ההון. הם הרבה יותר מעורבים בכסף שלהם, ובאיך שהכסף שלהם מנוהל מבחינה פיננסית. והייתי מציעה להם להתחיל להסתכל גם על זה, כי זה מה שיבנה להם את העתיד פה. ואיזה עתיד אנחנו בונים במדינה הזאת. אז אני חושבת שאנחנו צריכים, לצד המודעות הפיננסית שאני רואה שגדלה ומתפתחת, אנחנו חייבים להכניס גם את המודעות של השקעות אחראיות, ואת המשמעות של הכסף. וכמו שאמרנו, כשאתה לא מסתכל, כשאנחנו לא מחליטים, אנחנו מחליטים. וזה המסר שלי. כן, האמת היא, אני רואה את זה גם אצלי בבית. חבר'ה צעירים מודעים יותר לכסף, מתעסקים איתו יותר, והם, אני חושבת שהם גם מודעים, הנה רק אתמול או שלשום התפרסמה התחזית של השירות המטאורולוגי, העולם הזה שאנחנו חיים בו הוא איום משמעותי עבור הדור הצעיר, אז יש לנו תקווה. וככה לגמרי. קצת לפני סיום שאלה ששאלו גם אותי, והיא שאלה שתמיד נעים ככה לענות עליה, זה בתוך כל העולם הזה של האתגרים והמציאות שאת משקיעה כל כך הרבה מאמץ לשנות אותה, כשאת מחפשת רגע של שלווה ושקט ומקום לחפש בו כוחות להמשיך במאבק הכל כך קשה הזה, לאן את הולכת? לים. בתור ירושלמית זה אה, תשובה מוזרה, אבל אני מאוד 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 אוהבת את הים. אז, אז אני יורדת מההר, מהמזג אוויר הנוח שלנו והנהדר שלנו, אל הים, ואז, ואולי לפעמים, או עם סאפ, או בלי סאפ, אבל הים, הים משמש מקום רוגע מדהים. כן, דווקא מאוד מתאים לזה שאת ירושלמית ומתחבר ומתבקש. כן, מעולה. וואי, נוגה זה ממש סיפור רציני, במהלך משמעותי שאת מובילה, ויש לך מלא אנרגיות להמשיך הלאה. כן, יחד. יחד אנחנו ברור, יכולות לעשות את זה. כן, ובאמת, יש אנשים כאלה נפלאים בארץ, בכל תחום. אנחנו פשוט צריכים להבין שאנחנו כאן ביחד, ואנחנו ברוב הדברים מסכימים גם, ולכן כדאי כן. שנעבוד ביחד. כמו שאמרת, אני כל כך מזדהה. להחזיר את החטופים לאלתר, לסיים עם המלחמה, ולהתפנות יחד לדאוג לעתיד המשותף שלנו, ולהשתמש לגמרי. בכסף ככוח מניע כדי לעשות את זה. כן. תודה, נוגה, היה ממש תודה רבה רבה מעניין. רבה שהערכת אותי.